אברהם ברסלב נתן לנו עצה נפלאה. אדם יקנה לו פנקס ועט וירשום לעצמו כל מה שהוא חייב לעצמו. מה אתה צריך? מכונית? תכתוב, אני חייב לעצמי מכונית. מה צריכה? מה אתה צריך? אופנוע? אני חייב לבן שלי אופנוע. מה צריכה? סלון חדש? אני חייב לאשתי סלון חדש. תכתוב. ברוך השם, יש לך פנקס, תכתוב ואתה חייב. הבעל תהיה חייב לאף אחד. אני ראיתי בחוש. אלה ש... קל להם לקחת חובות, הם לא יוצאים אף פעם מהחובות. ואלה שלא רוצים חובות, בדרך כלל לא נכנסים לחובות, גם אם נכנסים, הם יוצאים לחובות. אדם צריך לרצות, אם מוכן לסבול כל סבל, לא את הסבל להיות ברחוב. לא, לא, לא. אני חייב לעצמי, לא חייב לאף אחד. לא מדובר שאדם צריך אוכל לאכול. כל דבר שאפשר לתחות אותו, תחות אותו. העיקר, לא להיות ברחוב.